תגידי לי, מה קורה עם הגברת פלוג? אז נגידת בנק ישראל מודיעה היום בצהריים שהיא לא תמשיך לכהונה נוספת. זה לא הפתעה מאוד גדולה, כי היחסים שלה בין עם ראש הממשלה ובין עם שר האוצר לא היו טובים, אבל בואו נביא כמה פרטים על מאחורי הקלעים של מה קורה בימים האחרונים. הנגידה פלוג נפגשת אתמול עם ראש הממשלה, היא מכינה מכתב שהיא תגיש לו, והיא גם הוציאה אותו היום בצהריים לתקשורת. עכשיו צריך להבין, הנגידה פלוג אישה מאוד מנומסת, יש שאומרו אף חלבית, ובכל זאת, אם קוראים טוב את המכתב, היא מכניסה שם כמה עקיצות לראש הממשלה. זה מגיע באמת אחרי תקופה מאוד ארוכה של חוסר אמון בין השלישייה הזאת, וקריסה במעמדה. צריך לזכור, הנגידה היא לא רק נגידה, היא גם יועצת הכלכלית לממשלה. אף אחד כבר לא מתייחס אליה בתור יועצת. אני יכולה לספר לכם הערב שכחלון ונתניהו כבר סיכמו ביניהם, דיברת על סיכמו על בחירות, הם גם סיכמו ביניהם, וזה מעיד אולי על היחסים הטובים ביניהם כרגע, שהם הולכים להביא מועמד שיוסכם על שניהם. שניהם זוכרים את הפרסה של לפני 5 שנים של בחירת הנגיד, של פעם אחרי פעם לבוא לוועדת הייעוץ שבסוף לא מאשרת. במזוודה, מה זה היה עם הטרולי? עם הבגד שניסו להעביר בדיוטי פרי. לא משנה, מבוכה מאוד גדולה של מועמדים שנפסלו אחד אחרי השני. הם יביאו מועמד, הם יבדקו אותו היטב שהוא עובר ועדה לפני שהם יביאו אותו, אבל הם יבדקו עוד דבר יאללה. הם יבדקו מה עמדתו ביחס לעניין הריבית והדיור, כי זה הנושא שהכי מדאיג את שניהם. שניהם בעצם רוצים לראות העלאת ריבית כדי לתמוך את מחירי הדיור. כרגע אין עוד שמות. הם היו רוצים את רוני חזקיהו שנמצא היום במשרד האוצר, הוא עצמו כרגע לא רוצה, אולי יצליחו לשכנע אותו, אולי גם צריך להגיד להם שבמשרד האוצר לפחות, והרבה הרבה תפקידים בכירים אין נשים, אז אולי זו בכל זאת הזדמנות לחפש גם את הדבר הזה. אני יכולה להגיד רק שמבנק ישראל, על רקע באמת שמועות רבות שיש, שהתזמון הפרישה של הנגידה לא היה כל כך מקרי, ושהיא כבר הבינה שהם מתקרבים לאפילו להוציא איזושהי הודעה שמעידה על הדחתה, אומרים קשקוש גמור, החלטה לגמרי שלה. ברור שיש יחסים לא טובים מאחורי הקלעים. נו, זה כבר אנחנו יודעים. תודה רבה, נעמה. תודה לכולכם. אתם עוד...